שלום לכולם, כאן נינה ברמין, מהנדסת אפליקציה בסיסטמטיקס. היום אנחנו נדבר על חלקים גמישים, בעצם פקודה חדשה שהתווספה לנו כחלק מהחידושים של SolidWorks 2020, ומאז אנחנו יכולים בעצם להגדיר חלקים כגמישים או דינמיים, ביחס לחלקים אחרים בהרכבה, מבלי שאנחנו צריכים להגדיר איזה שהם קונפיגורציות, או להשתמש במשוואות ובמשתנים גלובליים. באמצעות הפקודה החדשה, שבעצם הופכת את החלקים לגמישים, אנחנו יכולים להציג את החלק ככה שרק המראה שלו, רק ההופעה שלו בהרכבה משתנה, וככה החלקים האחרים, אנחנו מכניסים רק פעם אחת את החלק הזה לתוך ההרכבה, גם אם יש לו כמה הופעות בהרכבה עצמה, אנחנו נראה דוגמה לזה תכף ממש, ואנחנו נראה שהחלק עצמו לא משתנה, ככה אנחנו יכולים גם להשתמש בו כמה פעמים באותה הרכבה, גם אנחנו יכולים להשתמש בו בכמה הרכבות, מבלי ששימוש אחד ישפיע על שימוש אחר. אז דוגמאות לחלקים כאלו, אפשר לראות למשל אקורדיונים, גרמושקה, צירים, קפיצים וכולי. אנחנו פשוט נתחיל ונגדיר קפיץ. הכנתי כבר כאן איזושהי הכנה של הקפיץ. ככה, יש לנו כאן כמה דברים. הכנתי איזושהי הכנה מוקדמת, כדי לא לבזבז על זה זמן, אבל אני כן אעבור וכן אגיד מה נכנס לכאן. אז יש לנו בעצם את ה-Start Plan. Start Plan זה בעצם ה-Top Plan. ממנו יתחיל הקפיץ. את הקפיץ אני אבנה באמצעות Sweep. יש לנו את ה-End Plan, שזה המישור על ה-End Plan עוצר בעצם הקפיץ, זה המישור הסוף, מישור העצירה של הקפיץ. ויש לנו את הפרופיל ואת הנתיב של הקפיץ עצמו. בואו נתחיל מה-end plan. אני שנייה אמחק אותו רק כדי לייצר אותו מחדש. זה דבר כזה. בעצם אני אכנס פשוט לערוך אותו, חבל לי למחוק אותו. אכנס לערוך אותו כאילו אני עכשיו בניתי אותו, ומה שעשיתי זה בעצם לקחת את הפרונט פלן, את הטופ פלן, סליחה, ולהגיד למשל, בואו נשים אותו 100 מילימטר, מהטופ פלן, זה האנד פלן שלנו. אז בואו נבנה את הספרינג, את הקפיץ. בעצם אני משתמשת בפרופיל העגול שיש לי כאן, ובנתיב שנבנה מבעוד מועד. בואו ניקח לפי האופשנס, אופציה לטוויסט, על פי סיבובים, מספר סיבובים, נראה לי שמספיק. ועוד דבר שאני ארצה לעשות, זה לייצר כאן איזשהם פאות מישוריות בסוף, כדי לקשר את הרפרנסים אליהם בתוך ההרכבה, אז אני אשתמש ב-Cut with Surface, גם עבור אוי, סליחה, עשיתי Surface Sweep, אני מוחקת, טעות שלי, עושה את אותו דבר, אבל ב-Solid Body. 1, 2... ו-options, specify twist value, על פי revolutions, ונעשה 14 סיבובים. אוקיי. ועכשיו אני כן ארצה לבוא, cut with surface, לחתוך גם את מה שיש לי כאן עכשיו למטה, שימו לב, אני חותכת לאן שהחץ מצביע עם המישור הזה, זאת אומרת, חתכתי עכשיו, יצרתי כאן, את הפאה המישורית הזו, וגם אני עושה כנ"ל אותו דבר למעלה עם המישור העליון. גם כאן אני אפוך את הכיוון של החיתוך בצורה הבאה. כדי שלנו יהיה נוח, אני רק אצבע את הפאה הזאת, כדי שיהיה לי נוח לדבר איתכם, אני אצבע את הפאה הזאת בצבע נניח אדום, ואת הפאה התחתונה, או בצבע ירוק או בצבע אדום, אני אצבע את זאתי באדום כדי שיהיה ויזואלית יותר קל להתייחס, פאה עליונה אדומה, פאה תחתונה לא צבעתי. אוקיי, אז אני לוקחת את החלק הזה, ובואו נכניס אותו אל תוך הרכבה. עד כאן לא קרה שום חידוש, עד כאן זה משהו שאנחנו מכירים. יש לנו איזושהי הרכבת ביניים, בשביל להגדיר חלק להיות חלק גמיש, מה שאנחנו צריכים לעשות, זה בעצם לבנות את החלק הזה,
לאחר מכן להכניס אותו לאיזושהי הרכבת ביניים, זה מה שאני אעשה עכשיו, ובשלב הבא נוכל להגדיר אותו כחלק גמיש. ברגע שאני אדבר על חלקים גמישים, ברגע שאני אדבר על הפונקציונליות החדשה, אני אגיד את זה. אז בואו נסתכל כרגע מה שיש לנו כאן, זה איזשהו מוט וקולר, הם נעים אחד ביחס זאת אומרת, הקולר נע על המוט, ולכאן אני רוצה להכניס עכשיו את הקפיץ שלי. אז בואו נכניס אותו. יצרנו בקפיץ כאן את תציר האמצעי, רק כדי לעשות את המייטים, אז כאן אני אייצר מייט קונצנטרי, ולמטה בואו נעשה קוינסידנט בין הפאה הזאת לפאה התחתונה. אוקיי, אז זה השלב הראשון, עד כאן גם שום דבר מסובך. הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה בעצם לגרום לפאה, הפאה העליונה, כאן הפאה האדומה שדיברתי עליה מקודם, מה שאני ארצה לעשות זה לערוך את ההגדרות של מישור העצירה, שזה היה ה-end plan, אני בעצם רוצה לערוך אותו ככה שהמישור הזה יבוא במגע עם הפאה התחתונה של החלק הנייד, או במקרה הזה כאן הנייח, אז בעצם אני ארצה שה-stopping face שלי, ה-end plan, יסתיים בדיוק איפה שהפאה הזאת מסתיימת, שהוא יקבע בעצם, המיקום שלו יקבע ביחס למיקום של הפאה הזאת. אז בואו נלך ונגדיר את זה. end plan. מה שאני רוצה לעשות זה מעכשיו הוא יהיה, אני עורכת אותו להיות כאן, וגם coincident. בואו נראה שזה עובד, לא, אז הדבר אחד עוד קטן, אני אערוך רק את הקאט, כנראה שהקאט הולך לי למעלה, בואו נסתכל על זה אפילו ביחד, בואו נבין ביחד מה קורה, למה הוא לא נבנה, מה בעצם מפריע לו להיבנות, איך אני עושה את זה, אני אלך שלב שלב, רק כדי לראות איפה בעצם הבנייה שלי נהרסת. אני חושבת שזה בסרפס קאט, אבל אני לא בטוחה בזה. אכן, כאן בסרפס קאט, כנראה שפספסתי את זה מקודם. אוקיי, הנה, כן, אני רוצה לחתוך את כל מה שלמעלה. בואו נחזור בחזרה להרכבה שלנו. אוקיי, מה שיש לנו עכשיו כאן זה קפיץ, זאת אומרת, עד כאן לא היה שום חידוש, הכנסנו קפיץ, את זה היה אפשר לעשות גם עד 2020, מה שאני יכולה לעשות עכשיו זה בעצם להזיז את החלק הנייד, וכדי לעדכן את אורך הקפיץ, אני צריכה ללחוץ על Rebuild. אז זאת הפונקציונליות שהייתה לנו עד כה. מה קורה ברגע ב-2020 בעצם התווספה לנו הפונקציה של Make Part Flexible. בואו נראה איך עושים את זה. זאת בעצם הייתה הרכבת הביניים. מה שעשיתי בהרכבת הביניים הזו, זה גרמתי למצב נתון כזה, שהרפרנס החיצוני היחידי שיש לנו בחלק שאמור להיות החלק הגמיש, לצורך העניין כאן זה קפיץ, אז הרפרנס היחידי שיש לו זה עבור מיקום מישור העצירה. את הקפיץ אני עכשיו אקח ואני אכניס להרכבה חדשה, שם אני ארצה שהוא כבר יהיה פלקסיבל, ואז נראה עוד כמה דוגמאות. אז בואו ניקח עוד הרכבה. בואו נכניס את הרכיבים, גם את השאפט. אותו אני אכניס בראשית ואת הקולר. אוקיי, אני אעשה כאן את המייט שמגביל את התנועה.
בוא נניח בין הפאה הזאת לפאה הזאת. מקסימום תנועה נגיד 70, מינימום תנועה 70 ומקסימום אני אעשה אולי 120. אוקיי, זאת התנועה שלנו. בואו נכניס את הקפיץ, את אותו קפיץ שבנינו מקודם. נמקם אותו במקום שבו הוא צריך להיות. אני רוצה להפוך אותו עכשיו עוד פעם לפלקסיבל. אני אעשה את זה שוב עם כל ההסבר. הפעם יש לנו את האנד פלן שהוא כבר מחפש את הרפרנס החיצוני. בעצם כרגע יש לו רפרנס שהוא איבד אותו, הוא לא יודע מי הרפרנס שלו. אז בואו נלך ונקשר אותו. נייצר ממנו פארט פלקסיבל. ניתן לו את הרפרנס כמו שעשינו מקודם. ויצרנו את הקומפוננטה הגמישה. אם אני עכשיו אזיז, זה מתעדכן לי באופן אוטומטי, מבלי שאני צריכה לבוא וללחוץ על rebuild או, או לחכות לאיזשהו עדכון של תצוגה, שזה נחמד, אבל זה לא רק הדבר היחיד ש... לא התוספת היחידה, לא היתרון היחיד. בואו נסתכל על ההרכבה הכללית, אני רגע אחזיר דווקא עם מה שבניתי מקודם, אני אעשה רילואוד, כי לא שמרתי כאן את השינויים, יש לי בעצם הרכבה עם שני רכיבים, שניהם פלקסיבל, וגם הפכתי אותם כאן לסאב-אסמבלי פלקס, ככה שעכשיו שניהם מתעדכנים אחד ביחס לשני, אבל אורך הקפיצים, כפי שאתם רואים, הוא אותו קפיץ, מדובר כאן באותו קפיץ, באותה תת-הרכבה, אבל האורכים שלהם, זאת אומרת, האינסטנס שלו, יש לו שני אינסטנסים בהרכבה, אבל כל פעם בתצורה אחרת. בתוכו אין לי קונפיגורציות, אין לי משתנים גלובליים. מה שיש לי זה את הפונקציה הזאת של להפוך אותו לפלקסיבל. אם אני עכשיו אסתכל, בואו נסתכל על הסרטוט שלו, על הבום שלו בעצם, על ה-Bill of Materials, כדי לראות מה אנחנו רואים בבום. אוקיי. אני אקח בעצם למבט הזה. Bill of Materials, Indented, בסדר. ובואו תסתכלו איך זה נראה. אז יש לנו את המאונט, זה החלק בעצם, החום שאתם רואים, השני quantity של 2 של הארם, זה הארמים האפורים שיש בצדדים, ובעצם תת הרכבה, Destination, Assembly, אני קראתי לטסט אחד, של בעצם הקפיצים האלה, היא מופיעה לי פעמיים. הקפיץ הזה, Simple Spring קראתי לו, הוא בעצם מופיע, לכל אחת מתתי הרכבות הוא מופיע פעם אחת, למרות שהתצורה שלו כאן היא שונה. זה בעצם היה יתרון, יתרון בשימוש בפלקסיבל קומפוננטס.
כמובן שכמו שראיתם עכשיו שאת הרכבה אפשר להכניס לכיתת הרכבה לתוך הרכבה אחרת, להגדיר אותה גם כפלקסיבל סאב אסמבלי, מכאן אפשר רק ללכת ולגדול עם זה. זאת אומרת, אני עשיתי קפיץ מאוד סטנדרטי, שנה על ציר אחד, אפשר ללכת ולהסתכל על דוגמאות, בואו נראה דוגמה מהבלוג שלנו, גם שם בדיוק, אני פרסמתי, בעצם כתבתי פוסט על איך אנחנו עובדים עם חלקים flexible components, כדי שיהיה לכם נוח לראות את כל מה שאמרתי, לראות את זה בכתוב. וגם אתם יכולים לראות כאן כבר כמה דוגמאות, בעצם של, כשה-flexible components נעים על איזשהו ספליין, על איזשהו, מאחורי הקלעים מדובר בחלקיקי ספליין, זאת אומרת בסגמנטים של ספליין, אבל עדיין מדובר בתנועה שהיא לא תנועה על ציר אחד, שזה גם מאוד נחמד, מאוד אפקטיבי. אתם יכולים לראות כאן גם כמה דוגמאות, ובהמשך הפוסט אתם יכולים לראות ממש את כל מה שהסברתי עכשיו. אני בעצם מראה איך מגדירים את זה, איך נכנסים ליד בזהירות, כדי שמי שירצה יוכל לקרוא את זה, יוכל לעקוב אחרי זה, יש פה גם סרטונים וגם תמונות. זהו, אם יש למישהו שאלות מוזמנים לשאול. דברים נוספים, אני רוצה להראות איך מגיעים באתר של סיסטמטיקס לעוד אירועים שאנחנו עושים. כל הוובינרים שלנו, אני בטוחה שאתם כבר יודעים, אבל אני עדיין אגיד את זה לטובת החדשים אצלנו כאן. נמצאים כאן באירועים. אני יכולה בעצם להירשם לוובינרים הקרובים שלנו, אתם יכולים לראות דברים שמעניינים אתכם, יכולים לבוא ולקרוא בבלוג, הזמנתי אתכם בעבר, אני מזמינה אתכם שוב לקרוא בבלוג, יש פוסטים חדשים ומעניינים, ואם יש שאלות אני אזמינה. ביי, שיהיה יום טוב.